כשאתה עובר מהימין לשמאל, אתה מנסה לשחק את המשחק ולהיות כזה. בודדים עושים את זה, אבל יש כמה כאלה שעם ישראל סימן אותם, הוא יודע בדיוק מי הם. סימן אותם ברמה הפוליטית. אנחנו יודעים שאתם סטייקים, לא בדיוק אמיתיים, לא בדיוק שליחי ציבור, בוודאי לא אכפת לכם מישראל. כי אם אכפת לכם מישראל, אתם לא קוראים לשרוף אותה, כמו שעשתה הגברת הזאת, מיכל שיר, תראו. לא להעלים עין גם מהדברים הקטנים, כי עלי זה לא יקרה, או זה רק דבר קטן, לא שווה להבעיר עליו אש, היא גישה שהיא לא נכונה. על כל דבר קטן, כי אומרים את זה בכסף, פרוטה לפרוטה מאה, אז צעד ועוד צעד קטן ולא חשוב ולא משמעותי הופך בסוף לתמונה גדולה. וגם אם חוק לא עובר, אני שוב אומרת, התרבות שעלולים להנחיל פה היא תרבות שהיא מסוכנת. ולכן כן, על כל דבר צריך להבהיר את הרחובות. פשוט להבהיר, אני משתמשת במילים האלה. להבהיר, להבהיר, לשרוף, להרוס, לנתץ. מה אכפת למיכל? העיקר שהיא תשיר, תמשיך לשיר. בכנסת. היא ממשיכה גם היום, זה לא רק מאתמול. זה מה שראיתם מאתמול, היא ממשיכה גם היום. צריכים כותרות, צריכים כותרות, הרי פעם היא בימין, פעם היא בשמאל. איפה היא תהיה פעם הבאה? היא חייבת למצוא לעצמה איזה נוסחה, כי נראה שהפטרון גדעון סער כבר לא יהיה. ככה זה נראה, כי הוא הולך ומתרסק. הולך ומתרסק. עם ישראל לא פרייר, גברת שיר. תמשיכי לשיר, אנחנו נמשיך לומר את האמת. אגב, אני לא מכיר את המשפט הזה, פרוטה, פרוטה למאה. אני מכיר דין פרוטה כדין מאה, אני לא יודע, לא הכרתי טוב, זה כמו שאני לא הכרתי... לא, פשוט לא נשאר להם כסף מהבזבוזים של הממשלה הקודמת, אתה מדבר בפרוטות. זה כמו שאני לא הכרתי את הידיעה שאני למדתי בשנים האחרונות, שהכותל הוא יותר קדוש מהר הבית, על פי חברת הכנסת בן ארי, כי אני לא יודע, כי בשנת 67 שכבשנו שם, זה היה הר הבית בידינו, לא הכותל בידינו, אבל בסדר. אבל מיכל שיר שוברת כל סי של ניסיון להגיד, אני חלק מכם, חלק מהשמאל, אגב, מאלו, אגב, אלו הקיצוניים, צריך להיזהר מהם הכי הרבה. מיכל שיר, ואני לא שומע אפילו אחוז אחד של דמוניזציה שעשו למי שהולכת להיות מנכלית, אוסנת מרק, ולטלי גוטליב, ולמאי גולן, מה שמנסים לעשות להם דמוניזציה וכדומה, אפילו אחוז אחד לא עושים למיכל שיר. אחוז אחד, איך שמתנהלת, זה חוסר עדינות, זה ברוטליות, זה, אני יכול לכנות את זה בעוד המון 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 שמות, ואני לא רוצה אפילו שהצופים יחסו לזה. אבל מיכל שיר, מיכל שיר... עידית סילמן, היום הוגשה לבית המשפט אפילו, אני חושב, ברמה של עתירה, של התנועה לאיכות השלטון נגד עידית סילמן, של בשביל לחקור ולבדוק איך ולמה היא עברה ואיך היא קיבלה את תפקיד השרה. אני חייבת להגיד לכם שאני במבוכה מאוד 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 גדולה, כשאני צופה בה. באמת, אני מרגישה שהיא פשוט אישה במצוקה, שמרגישה שהיא חייבת לרצות איזשהו פטרון, וזה מאוד מאוד עצוב לראות את זה. אני רוצה לזעוק ולהגיד לה, מיכל, אף אחד לא שווה את זה, אף פטרון פוליטי לא שווה את זה. באמת, כאילו, חדלי. אני רואה אותה נכנסת למצוקה. אבל אפשר להגיד עליה מילה טובה שהיא סטגלנית. היא הבינה שהגיעה ליש עתיד, היא צריכה לעשות את העבודה בשביל יאיר לפיד, כדי שהוא ישים אותה ברשימה. אין פריימריז, היא לא נכנסת בפני עצמה. אוי, פעם שר, פעם זה, כל פעם היא עושה... היא סטגלנית. אתם כאילו לא יומיים בפוליטיקה, זה מדובר על 80% מהפוליטיקאים. לא, לא, זה מדובר ממש לא. אבל יש תופעות חריגות והיא לגמרי ברף העליון. יכול להיות, אני חייבת להגיד לכם, אני לא אופטימית כמוכם. אגב, אני גם לא מתרגשת מזה כל כך. את מה שאמרתי, 15 דקות תהילה. אגב, עושים את זה כולם, להוציא את באזיקים, זה גם אמירה קיצונית. חבר'ה, שני הצדדים מעלים את האש. שני הצדדים מעלים את האש בכל הכוח, מסיבה אחת... מה קיצוני? שאומרים לעצור את לפיד וזה? זה אמירה קיצונית? שצריך להוציא כמה באזיקים. לא, לא, אני לא... אם הוא היה אומר... אני לא נכנס לקיצוני או לא קיצוני, זה לא היה חכם. זו אמירה קיצונית, ומי שהגיב בימין, כולל נתניהו, זה בשביל לרקח. אבל סטלה, יש הבדל בין... אם אני אעשה למשוך תשומת לב הכותרות, עובדה, אנחנו מדברים עליה. יש הבדל בין אמירה חכמה לאמירה לא חכמה, לבין ח"כית שפעם אחר פעם, כשהיא מדלגת ממפלגה למפלגה, עומדת ומביכה את עצמה, ואני לא מכירה אישה במדינה שלא צופה בה ומתכווץ בה משהו. באמת. באופן כללי לא מבינה את הדרך הזו, אני מסכימה איתכם, אבל לאט לאט המושג של פוליטיקאי נשחק, אמון הציבור בפוליטיקאים נשחק, גם בגלל דבר כזה, כי המילה אמון איבדה את ה...
משמעות שלה, המילה דרך. דווקא בממשלה הזו, המילה אמון מקבלת ביטוי. אנחנו רואים שח"כים שהבטיחו, עושים. כי פה מתחזק היום. זה היה גם הקמפיין של ציונות הדתית, צריך לזכור. אנחנו זה... אני לא סלחנית, אני פשוט לא מתרגשת. במפלגות אחרות היא התנהלה בצורה שונה. מי שהרס את אמון הציבור... מרגע שעברה ליש עתיד, יש לנו מיכל שיר אחרת. מי שהרס את אמון הציבור... אגב, מיכל שיר זה כסף קטן. זה פרוטה, מיכל שיר זה פרוטה. קשה כזו, אני לא זוכר. כן, תמיד הייתה הטונים שלה, אני חושב, אני לא זוכרת אם זה היה ינון מגל, אני לא זוכרת מי זה היה. גם היום, אגב, בוועדת חוקה, חוק ומשפט אצל שמחה רוטמן, גם אותו אירוע, מיכל שיר עם צעקות, עם מיקרופון, בלי מיקרופון, עם כולם שמעו. אני רוצה להגיד לך שאצל שמחה רוטמן, חבר הכנסת רוטמן היה סבלני מאוד. הייתי אומר אפילו סבלני יותר מדי. סבלני יותר מדי, כי אם היה מדובר ב... איך קוראים לו? אני קורא לו השומר של ליברמן. סובה, יבגני סובה, חבר הכנסת סובה. תוך דקה. מלינובסקי תיעלב עליך. תוך דקה, אף אחד לא היה שם. רוטמן נתן להם להשתלח שם, נתן להם להתנהל באופן ביזיוני. הוא היה צריך להעיף אותם, אני אומר, להעיף אותם, הרבה הרבה לפני הזמן. דרך אגב, היא אמרה היום בשידור, היכן שהוא, שיעבירו חוק להוציא להורג להט"בים. שתיים. אחת. אמרה.